שלום, תודה שחזרתם אליי. אנחנו ממשיכים עם התיאוריה בהעתקות לינאריות, והפעם תמונה של העתקה. אז בואו נתחיל. מזכירה לכם את התיאוריה, v ו-u, שני מרחבים וקטוריים מעל אותו שדה f. פונקציה t מביא ל-u נקראת העתקה לינארית, אם לכל uv ב-v ולכל סקלר אלפא ב-f, מתקיים t של u ועוד v שווה ל tu ועוד TV, t של סכום שווה לסכום התמונות, וגם t של alpha u שווה ל alpha t u, קודם לכפול ואז להפעיל t, או קודם להפעיל t ואז לכפול בסקלר, יוצא אותו דבר. הנה מה עוד ראינו. העתקה לינארית t מביא ל-v נקראת אופרטור לינארי. אם t מביא ל-u לינארית, אז t של 0 שווה ל-0, כלומר 0 של v תמיד יעבור ל-0 של u. וגם t של מינוס v שווה למינוס tv, נגדי עובר לנגדי. ראינו גם מה זה הגרעין של ההעתקה, שזה אוסף כל הוקטורים ב-v, כך ש-t שולחת לאפס של u. זו תת קבוצה של v, מסומנת קר-t מהמילה קרנל, וראינו שהגרעין של t הוא לא סתם אוסף, אלא הוא תת מרחב וקטורי של v. למה אנחנו אוהבים תתי מרחבים? כי אנחנו יכולים לממש עליהם את כל התיאוריה שאנחנו יודעים על תתי מרחבים. בשיעור הזה אנחנו נכיר אוסף נוסף שנקרא התמונה של ההעתקה הליניארית. אז בואו נראה את ההגדרה. שוב, יש לנו v ו-u מרחבים וקטורים מעל אותו שדה f, ויש לנו t מביא ל-u, ההעתקה הליניארית. אז התמונה של t היא אוסף כל הוקטורים ב-u אשר יש להם מקור על ידי t, כל הוקטורים שמי שהוא מביא מגיע אליהם. מסמנים עם t מהמילה image. כלומר, בואו נראה בכתיבה מתמטית מה זה אומר התמונה של t. עם t פירושו כל ה-uים ב-u, כל הוקטורים ב-u, כך שעבורם קיים וקטור ב-v, כך ש-T של V שווה ל-U. כמובן, שמאחר שאנחנו לוקחים וקטורים ב-U, זהו אוסף שהוא תת-קבוצה של U. עם T. עכשיו, ברור לנו שהתמונה של T היא לא קבוצה ריקה. למה? כי הרגע ראינו בתזכורת ש-T של 0 שווה ל-0. 0 של V שווה ל-0 של U. לכן ל-0 של U יש מקור. על ידי t. מי הוא המקור הזה בוודאות? ה-0 של v, ולכן 0 של u בוודאות נמצא בתמונה של t. לכן הקבוצה הזו היא לא קבוצה ריקה. יש בה וקטורים ושווה לדבר עליה. אבל זהירות, שימו לב לסימון, אם t מוכר לכם, נכון, ראינו את זה גם עם z, החלק המדומה של מספר מרוכב. זהירות. זה לא אותו דבר, זה אותו סימן, אבל לא אותו דבר. איך נבחים בין השניים? נכון, לפי ההקשר. כבר ראינו דברים כאלה. הסימון הזה, כשיש לי בפנים העתקה, זה התמונה. כשיש לי בפנים מספר, איזשהו מספר, זה החלק המדומה של המספר. לכן, כל פעם שאתם רואים אם של משהו, זהירות. תבדקו מה זה המשהו הזה, שלא תתבלבלו. אז הנה דוגמה, נסתכל על העתקה ליניארית t מ-r2 ל-r3 שמוגדרת על ידי t של a,b שווה 2 a a 0 פעמיים הראשון, שוב פעם הראשון, פסיק 0. למשל, t של 0, 0, כש a ו-B הם 0 ו-0, מה אנחנו מקבלים? 2 כפול 0, 0 ו-0, כלומר 0, 0, 0. טוב, זה לא מפתיע, כבר אמרנו, בכל העתקה הלינארית t של 0 שווה ל-0, לכן 0, 0 באמת עבר ל-0, 0, 0. מה המסקנה? נכון, ש-0, 0, 0, כלומר ה-0 של r3 שזה u, שייך לתמונה של t. האם קיים v ב-r2, כך ש-t של v שווה ל-1, 1, 0? מה אתם חושבים? ברור שלא. כשאנחנו מפעילים t על איזשהו וקטור, תמיד הרכיב הראשון הוא שני a והשני הוא a, כלומר הראשון גדול פי שתיים מהשני, תמיד, הוא פעמיים השני. אהה, אם כך, לא נוכל למצוא v שעבורו נפעיל t ונקבל שהרכיב הראשון והשני שווים זה לזה. ולכן, ושווים לאחד, שווים זה לזה, אפשר, הנה. אפס אפס, אבל שווים זה לזה ושווים לאחד, את זה לא נוכל למצוא. ולכן, מסקנה, מאחר ו-v כזה לא קיים, 1, 1, אפס לא שייך לתמונה של t. יש וקטורים ב-r3 שהם לא בתמונה של t. בואו נראה עוד דוגמה, מה זה t של 3, 1? t של 3, 1, 3 מופיע פעמיים פה, הנה זה 6, אחרי זה פעם אחת זה 3, ואחרי זה 0. מה המסקנה מזה? נכון, 6, 3, 0 שייך לתמונה של T. למעשה, T של AB ל-AB כלשהו ב-R2 יהיה שווה ל-2A, A, 0, ולכן כל הוקטורים מהצורה 2A, A, 0 שייכים ל-T. 6, 3, 0, 2, 1, 0, 8, 4, 0 וכן הלאה, כל הוקטורים מהצורה 2A. A, אפס. והנה משפט. שוב, כרגיל, V ו-U מרחבים וקטורים מעל אותו שדה F, ו-T מביא ל-U העתקה ליניארית. מתחילים תמיד בצורה כזו. עכשיו, מה אנחנו רוצים להגיד? אנחנו רוצים להגיד שאם T, התמונה של T, הוא תת מרחב של U. כלומר, זהו לא סתם אוסף, אלא זה תת מרחב. כמו הגרעין, הגרעין היה תת מרחב של V, התמונה תת מרחב של U. בואו נוכיח את המשפט. אנחנו נוכיח את התכונות א' וב' תג', קבוצה לא ריקה וסגירות לצירופים ליניאריים. אז דבר ראשון, התמונה של T לא קבוצה ריקה, על זה כבר דיברנו לפני רגע, למה? כי T של 0 שווה 0, במילים אחרות, 0 של U שייך לתמונה של T, לכן זו לא קבוצה ריקה. בית תגיים, ניקח שני וקטורים בתמונה, u1, u2 בתמונה. מה זה אומר שהם בתמונה? זה אומר שקיימים שני וקטורים, w1, w2 ב-v, שאם נפעיל עליהם t, נקבל את ה-uים המתאימים. t של w1 זה u1, ו-T של w2 זה u2. הם בתמונה, לכן יש להם מקורות. מי הם המקורות? w1 עבור u1, w2 עבור u2. עכשיו ניקח שני סקלארים, אלפא ובטא בשדה, ובואו נחשב למה שווה T של אלפא W1 ועוד בטא W2, צירוף לינארי של שני הוקטורים האלה. נשתמש בלינאריות של T, שאומרת מותר לפתוח סכומים ולהוציא סקלארים, נקבל אלפא T של W1 ועוד בטא T של W2. נציב, T של W1 זה U1, T של W2 זה U2, ומה אנחנו מקבלים? Alpha U1 ועוד Beta U2. רגע, מה כתוב פה? שאם אני אקח את Alpha W1 ועוד Beta W2 ששייך ל-V ואני אפעיל עליו T, מה אני אקבל? את Alpha U1 ועוד Beta U2. לכן ל Alpha U1 ועוד Beta U2 יש מקור על ידי T. ואם יש מקור על ידי T, מה זה אומר? זה אומר ש Alpha U1 ועוד Beta U2 שייך לתמונה של T. וזה אומר, שא' וב' תג"א מתקיימים, ולכן יש לנו תת מרחב וקטורי, וסיימנו את ההוכחה. הנה עוד דוגמה. נסתכל על t, מהמטריצות n על n למטריצות n על n. זוכרים? העתקה לינארית מ-v ל-v זה אופרטור לינארי. איך אנחנו מגדירים? על ידי t של a שווה ל-a,t. מה t עושה? כל מטריצה שולחת למשוחלפת שלה. אנחנו רוצים למצוא את התמונה של T. אז בואו נראה. לפי ההגדרה של תמונה, מה זה תמונה, ולפי ההגדרה של ההעתקה שנמצאת לנו פה, מה אנחנו יודעים? מטריצה A כלשהי תימצא בתמונה, אם ורק אם לפי ההגדרה תמונה, יש איזושהי מטריצה B, שאם נפעיל עליה T, נקבל את A. בואו נסמן את B להיות A,T. אתם נותנים לי מטריצה A כלשהי, אני אקח את B להיות המשוחלפת שלה. עכשיו בואו נראה מה מקבלים. מה זה T של B? בואו נציב במקום B, נפעיל T, T של מטריצה שווה המשוחלפת. T של B שווה BT. בואו נציב את B, B שווה ל-AT, לכן BT פירושו ATT. אבל מה זה ATT? זה A. אהה, אם אני רוצה לדעת מה המקור של A, המקור של A זה המשוחלפת שלה. תיקחו את המשוחלפת, תפעילו T, תקבלו ATT, שזה בדיוק A. מצאתם את המקור. ולכן למעשה, לכל מטריצה N על N יש מקור, המשוחלפת שלה. לכן, התמונה של T זה כל המטריצות N על N. והנה עוד דוגמה, ניקח את D. מ-rnx ל-rnx להיות אופרטור הגזירה. שימו לב, לקחנו ממרחב לעצמו, ולכן זה אופרטור. לא לקחנו העתקת הגזירה, אלא אופרטור הגזירה, כי כתבנו פה rnx. זוכרים מה זה d? אופרטור הגזירה פירושו. מפעילים d על פולינום, מקבלים את הנגזרת שלו. מה אנחנו רוצים לעשות? כמובן, למצוא את התמונה של d. אז שוב, לפי הגדרת תמונה ולפי הגדרת ההעתקה שלנו, מה אנחנו מקבלים? Px שייך לתמונה, אם ורק אם יש לו מקור, קיים איזשהו G ב-RNx, כך שאם נפעיל D על G, כלומר נגזור את G, נקבל את P. רגע, P הוא פולינום ששייך ל... rnx, לכן הוא ממעלה לכל היותר n. לקחתי מישהו, גזרתי וקיבלתי את p, אז מה קיבלתי? פולינומי מעלה לכל היותר n מינוס 1, px צריך להיות פולינומי מעלה לכל היותר n מינוס 1, ולכן מהי התמונה? נכון, התמונה זה כל הפולינומי ממעלה לכל היותר n מינוס 1, זה rn מינוס 1x, וכידוע, rn מינוס 1x הוא מרחב וקטורי. זהו חברים, סיימנו להפעם, נמשיך בשיעור הבא עם התיאוריה. תודה רבה לכם.